שלום לכולם, שמי גל, אני מפתח המוצר To Stay, תכשיר קוסמטי להצמדה של אוזניים. היום אני אראה לכם איך משתמשים בו. קודם כל צריך לשטוף את הידיים היטב ומים וסבון. אחר כך מנקים אחורי האוזן עם מגבון. כשמסיימים דואגים לייבש היטב. נקים את הבקבוקון ונערים אותו, שומעים את הגולות בפנים רצות. מוודאים שהכדור שבפנים מסתובב כמו שצריך, אם לא אז משחררים אותו בעזרת האצבע, ואז נופחים על האצבע. זו הכמות הרצויה. נופחים את האוזן ומוחים היטב מאחור, גם על אור הקרקפת. נפגים את החומר. מחכים כדקה, עוברים לאוזן השנייה ומוחים אותה, מפצים עליה במשך 10 שניות. האוזן שלנו דבוקה, נצטרך כך לאורך כל היום. אפשר לבצע כיוונונים קלים, פתוח, תביט למעלה, למטה, תצמיד, אפילו לעשות צורה מוזרה כזאת. איך שתעצבו את האוזן, כך היא תישאר. גם אם מישהו משוך לכם את האוזן, תמיד תוכלו להצמיד אותה בחזרה. זהו, אז אני הייתי גם מפתח המוצר. אני מציין שלפני השימוש יש לקרוא היטב בעלון הצרכן. תודה לכם על ההקשבה ושיהיה לכם יום טוב.